על הנייר, הרבה אנשים יכולים להגיד שהם יודעים אנגלית, אבל בפועל, כשמדברים עם בן אדם, הם מתחילים לגמגם, כי הבית ספר לא בנוי לאנגלית מדוברת. חסרה להם בעצם האינטראקציה הבין-אישית כדי לקבל את הביטחון לדבר אנגלית. הרבה יכולים לראות סדרות באנגלית, לקרוא ספרים באנגלית, אבל אם אין לך פרטנר לתקשר איתו באנגלית, אז מאוד קשה ללמוד. יש ילדים שלא מוצאים משפט אחד באנגלית, כי הם לא יודעים איך הם נשמעים בכלל. ובסוף, זה מה שאנחנו מראות בהצגה שלנו. את השיתוף פעולה, את האינטראקציה החברתית, את היכולת לשמוע ולדבר. הילד שרואה את ההצגה, הוא פתאום מתאהב באנגלית, הוא משתתף, הוא צוחק, הוא צועק. ממש יש לו התלהבות ורצון ופאשן לאנגלית. תלמיד בכיתה, עוד פעם שיעור אנגלית, ולא הבאתי ספר, ואני לא יודע, וקשה לי. זאת חוויה אחרת לגמרי. זה כאילו שני ילדים שונים לחלוטין. זה בדיוק העניין. להוציא אותם מהתבנית של עכשיו לומדים, ולהראות שאפשר לדבר בכיף. ללמוד לא חייב להיות סבל.